גם יהודים שחיו באלג'יריה בזמן מלחמת העולם השנייה יזכו לפיצוי כספי מממשלת גרמניה. מדובר בפיצוי חד פעמי למי שנרדפו על ידי משטר וישי ששיתף פעולה עם הנאצים. אנחנו עם דוקטור יוסף שרביט, הוא חוקר יהדות אלג'יריה, המחלקה לתולדות ישראל, אוניברסיטת בר אילן. שלום לך, שלום דוקטור טוב. שרביט. טוב, קודם כל זה חלק, צריך לומר, מהסיפור שלא מסופר או לא מסופר מספיק ביחס לשואת יהדות צפון אפריקה. מה מצליחה להשיג בכל זאת ועדת התביעות עם הסוגיה הזו, עם אותו פיצוי חד פעמי? טוב, ועדת התביעות בעצם מביאה את המשוואה לשלמותה. זאת אומרת שבעוד שהנשיא ז'אק שיראק הודה בשיתוף הפעולה ובפשעים שנעשו בתקופת וישי, הרי שגרמניה עכשיו מודה בחלק השני של המשוואה, במעשים ובפשעים שנעשו לגבי יהודי צרפת ויהודי אלג'יריה, שהם היו צרפתים מ-1870, הם שייכים לחברה הצרפתית. אלג'יריה תחת שלטון צרפת. כן, היא גם, אלג'יריה הייתה מסופחת לצרפת, ולא רק פרוטקטורט, ובנוסף לכך, יהודי אלג'יריה באופן כולל התאזרחו ב-1870 מתוקף צו קרמיו. אז מה המצב שלהם בעצם עם בזמן מלחמת העולם השנייה של יהודי אלג'יריה? למעשה יהודי אלג'יריה עברו תהליך שהוא שואה. זאת אומרת, שואה איננה מסתכמת במספר מקברי של נספים בשואה. זו אחת הטעויות שאנחנו יודעים בחברה הישראלית. למעשה, מתודולוגית, צריך להתייחס לשואה כדבר כתהליך שמסלים ומתפתח, שראשיתו בחקיקה מפלה ואחריתו בשילוח של יהודים למחנות השמדה אשר היו בפולין. ואתה אומר יהודי אלג'יריה הם תחת המכלול הזה של אותו תהליך שאתה מסורת. יש לנו את כל הפרמטרים, את כל השלבים, שזה מתחיל בחקיקה מפלה כאמור, בגטואיזציה, באריזציה, בהקמת יודנראט, בהקמת מחנות ריכוז, מחנות עבודת כפייה, כ-30 מחנות ברחבי צפון אפריקה, בין מרוקו לאלג'יריה, וכמובן, בזכות מבצע לפיד, שהערה בשמיני לנובמבר 1942, כשבעצם מי שמממש את המבצע, זאת אומרת, פלישת בעלות הברית לאלג'יריה ואחר כך למרוקו, זאת למעשה מחתרת, בלימת הנאצים בכל צפון אפריקה, זה תכליתו של המבצע. המבצע היה okay. בעיקר כדי לקטוע את את הרצף של השליטה הנאצית שם. תנועת המלקחיים הדרומית, הרי לגרמנים הייתה תנועת מלקחיים צפונית, ש מגרמניה לכיוון רוסיה, ותנועת מלקחיים דרומית שהייתה לאורך צפון אפריקה, וכוונתם הייתה להיפגש דרך ארץ ישראל, וברוך השם הדבר הזה נקטע באיבו בזכות מחתרת שהיא ללא ספק מחתרת יהודית. 85% היו יהודים, מפקד המחתרת היה יהודי, שזה הבולקר, ולמעשה שזה סיפור מדהים בעצם, מה שהם מצליחים לעשות בערב אחד, האופן שבו הם מצליחים להטל בנאצים למעשה, נכון? בוודאי, הם לא בנאצים, אלא בוישי. בוישי, כן. ששיתפו פעולה עם הנאצים. לבסוף, הדבר הנורא והעזוי שמתרחש למחורת השמיני בנובמבר, דרלן מקבל את פיקוד הסגנו של פטן, מקבל למרות היותו איש וישי, הוא מקבל את הפיקוד על כל צפון אפריקה, והוא מאפשר לגרמנים לפלוש לכל מרחבי צרפת ולטוניסיה. ולטוניסיה שולחים את ולטר ראוף, זאת אומרת שלממש בעצם את השואה, כי בעצם יש להבחין בין השואה לבין מלחמת העולם השנייה. למעשה, מלחמת העולם השנייה היא עומדת ברקע על השואה. וזאת אחת הטעויות שמשחקת לידי המכחישי שואה,
שמטשטשים בין השכול של השואה לשכול של המלחמה. דוקטור שרביט, אני רוצה לשאול אותך בזמן הקצר שנותר לנו, איפה היה הסיפור הזה עד עכשיו? הסיפור הזה על המחתרת הוא לא סיפור שמסופר כמעט. כן, יש בעצם שני גורמים שמטשטשים את העקבות היהודיות של המחתרת הזאת. זאת ההיסטוריוגרפיה הצרפתית, mm-hmm. וההיסטוריוגרפיה הישראלית, הציונית, אם אפשר לומר כך, בשל קיומה של איזה פרדיגמה משולשת, שמבליטים רק מחתרות שהיו ציוניות, סוציאליסטיות ואירופאיות. והיות ואותה מחתרת לא הייתה ציונית במובן המובהק של המילה, והיא לא הייתה אירופאית והיא לא הייתה סוציאליסטית, הרי שלא כל כך טופל בדבר הזה, ורק לאחרונה, אחרי מאבקים לא מבוטלים, יד ושם הועיל בטובו להציג תמונות מספר. צדק מאוחר ליהודי אלג'יריה ולסיפור למעשה, משם. למעשה, החברה הישראלית ומדינת ישראל והסוכנות היהודית מעולם לא יכלו להכיל את ריבוי הזהויות של יהדות אלג'יריה, שהיא מצד אחד צרפתית, ומצד שני היא ספרדית, במובן הלאומי ובמובן הציוני, ושני הדברים הללו בעצם מביאים לידי כך, שבמלחמת ששת הימים תהיה אחת העליות הגדולות ביותר מן המערב, והיא יהדות אלג'יריה שעולה בגלים מאוד משמעותיים. סיפור מופלא. דוקטור יוסף שרביט, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך. ערב טוב.